מי אנחנו? נמצאים בעוד יום שלישי, שוב לצערנו עדיין בסגר הזה. מתפללים לקדוש ברוך הוא לימים טובים, שנוכל שוב להיפגש ולדבר בבית המדרש, ביחד, בצוותא. אז נדברו יראי השם משל רעהו ויחשב השם וישמע. בעזרת השם, קרוב, מקווה שכבר שבוע הבא, בעזרת השם השיעור יהיה כרגיל. פרשת השבוע, שבת הזאת אנחנו נקרא וישמע יתרו, כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו, כי הוציא אדוני את ישראל ממצרים. חיים יחיים ואחיות יקרים. פעמים בחיי האדם, שהוא שוקל בדעתו לעשות מעשה של שינוי, של מעבר, מצורה כזאת של חיים, מצורה אחרת, לשנות פאזה מה שנקרא. מיד עולים בראשו, במוחו כל מיני חשבונות, מה אני ארוויח ומה אני אפסיד, כדאי או לא כדאי, אולי זה מדי קשה עבורי, אולי זה משהו שאני אפסיד בגללו. בפרט זה קורה לאנשים שחפצים לשוב בתשובה, לשנות דרך, לשנות הרגלים, אורח חיים שונה לחלוטין, מחיי הפקרות, מחיים כאלה שכל אחד עושה מה בא לו, מתי שבא לו ואיך שבא לו, לחיים עם מסלול, עם כיוון, עם דרך, עם חיבור לבורא יתברך, חיבור לתורה, חיבור לכלל ישראל, כמו שאומר הזוהר הקדוש, ישראל לא ראית ויקוד שבריך וחד הוא. עם ישראל והתורה והקדוש ברוך הוא זה דבר אחד, שלא ניתן להפרדה כלל ועיקר. אז הוא עושה חשבונות. אני ארוויח, אני אפסיד, ומה עם החברה, ומה עם החברים, ומה עם ההנאות שלי, ומה עם השבת שהייתי הולך לכאן ולשם, ומה עם המסיבות, ומה עם המוזיקה, ומה עם לדוד המלך. אבל רבותיי, מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא, מי שמקריב למען הבורא, מי שעושה צעד למען התורה, לכבוד התורה, לכבוד הבורא יתברך, לכבוד הנשמה שלו, בשביל עצמו, זה הכי חשוב. גומל נפשו איש חסד, מי שעושה חסד זה גמל לנפשו חסד. אם למדת תורה הרבה, זה לעצמך קנית. אם עשית מצוות, זה לעצמך. זה הדבר היחידי שילווה אותך הרי לאחר 120 שנה. כל ההנאות שאתה מדבר עליהן, והחברה, והמוזיקה, זה יישאר כאן. זה, אם זה לא הולכים לעולם הבא, אם זה מתביישים להגיע לעולם הבא, זה יותר נכון לומר. מי שהולך, רבותיי, בדרך הזו, שלא עושה חשבון, חן וכבוד ייתן אדוני, לא ימנע טוב להולכים בתמים. השם ייתן לך חן וכבוד, כי השם לא מונע טוב להולכים בתמים, הולכים ביושר. וללכת בדרך התורה זו היה דרך הישרה, זו היא דרך ישרה שיעבור לו האדם, אומר רבי מאיר בעל הנס בפרקי אבות, כל שהיא תפארת לעושה ותפארת לו מן האדם. רבותיי, את מי מפארים הכי הרבה בעולם הזה? את בני התורה, תלמידי החכמים. זה כבוד אמיתי. זה כבוד אמיתי. אין כבוד אחר בעולם הזה. תראו את הכבוד האמיתי שרחשו לגדולי ישראל בדורנו אנו, מרן הרב עובדיה, זכות ויגן על כל ישראל. לא רק בחייו, כמו כל אלה הרעשנים, שבחייהם מכבדים אותם ואחרם אותם בזים להם. כמה באו בהלווייתו של מרן הרב עובדיה, מיליון איש. איפה יש דברים כאלה? כמה כיבדו בחייו, כמה במותו, בהלווייתו, וכמה אחר מותו לומדים את ספריו ותורתו. אין רגע שלא מזכירים אותו בתורתו. מה נשאר מכל אלה? מה נשאר? מה נותר מהם? כלום. מי הולך לקבר שלהם בהזכרה שלהם ביום השנה או ביום העשר שנים, ביום השנתיים? הם נעלמו מן העולם. הם לא מעניינים אף אחד. אחים יקרים, סמל ודוגמה למה שדיברנו, זה היה אותו יתרו,
כומר גדול כהן וכומר לעבודה זרה. יושב בכבודו של עולם. היה מכובד וניסה על כל במה. הוא היה ראש וראשון בכבוד לכל דבר. זה היה הקרדינל הגדול של העובדי עבודה זרה. כולם היו מעריצים אותו ומתבטלים לפעמים. עבד כל עבודות זרות שבעולם. ומה? הלך וחזר בתשובה. אתם יודעים איזה מהפך זה? הוא ויתר על כל חיי העושר ועל כל חיי הנהנתנות, וויתר על כל הכבוד המדומה הזה. הוא הבין שזה כבוד מדומה. מה שווה כבוד שיכבדו אותך בעולם הזה, בעולם הבא יבזו אותך. בעולם האמת, לא בעולם השקר. פה בשקר מכבדים אותך, שם יבזו אותך. היית עובד עבודה זרה, אין יותר גרוע מזה. גם שאתה גוי, גוי אסור בעבודה זרה. זה אחד משבע המצוות בני נוח. יתרו היה חכם. יתרו ידע לעשות מה מול מה. ומחשב הפסד מצווה כנגד שכרה, אומר התנא באבות, ושכר עבירה כנגד הפסדה. הוא היה מוכן לוותר על הכל. וביזו אותו. וגירשו את הבנות שלו, כמו שראינו בפרשיות הקודמות, שמשה רבנו הציל אותם, כי הגרועים גירשו אותם, למה כי אבא שלהם כפר בעבודה זרה. ולאן הוא הלך? הוא הלך לשמוע תורה. הוא הלך לקבל מצוות. אל המדבר אשר הוא חונש, אמר האלוהים, רבותי, יתרו עוזב מגדל השן. עוזב תירות. שהוא היה לו שם מעמד ומואס בכל, ולאן הולך? למדבר, לשממה. שממה גשמית, אבל פריחה רוחנית. מה שווה אדם שיש לו את כל הפריחה הגשמית, מבחינה רוחנית הוא נובל וקמל. הוא יבש, חסר כל. הפנימיות שלו ריקה מתוכן. הכל חיצוני, אוכל, כבוד, דמיונות, מכוניות. בתים, בלבולים, כסף, אבל לתוך תוכיותו הוא חסר ורק. מה נשאר מכל זה? יתרו הבין שהחיצוניות זה כלום. זה לא משהו שאפשר להישען עליו. זה לא איזה דבר שאני יכול לחיות בו. חיי עולם נטע בתוכנו. רבותיי, כל העולם הזה זה חיצוניות. זה הנאות חיצוניות, זה כדי לשמוח, הוא שותה לשוחרה, הוא מעשן סמים. אין הנאה, אין שמחה פנימית. תראו בני תורה שרוקדים, הם לא שותים ולא משתכרים ולא סמים. השמחה היא אמיתית עם החתן והכלה ועם המצווה ועם התורה, בשמחת תורה ובכל הזדמנות של שמחת מצווה. איזה שמחה שבוקעת מבפנים. לא שמחה מדומיינת שאני צריך איזשהו דבר, איזשהו חיצוניות שתביא לי את השמחה שאני אשתה ואז אני אהיה בראש. זה לא אתה שמח. זה שקר. למה אתה לא יכול לשמח בלי הבקבוק, בלי הסמים? כי אתה באמת לא שמח. כי אין לך על מה. בשביל לשמוח צריך לבוא מבנים. איך כתוב שם? אור זרוע לצדיק ולישרי לב. שמחה משהלב שלו ישר. שיש לו תוכן בלב שלו. אדם שאין לו תורה, אין לו פנימיות, הכל חיצוני, אין לו ממה לסמוך. נכון, יש לו את זה, אבל זה לא משמח. אולי זה יעשה את החיים יותר קלים, אולי. לעשות תוכן לחיים, ליצוק תוכן בתוך החיים שלו? ממש לא. זה טעות שהרבה טועים בה. כשיהיה לי את זה, יהיה מאושר. שטויות. שעשה את זה, יהיה מאושר, הלך לחול, הגיע לאודו, הגיע לקוש, הגיע אני יודע מה, להרי הימלאיה, הגיע למפלי הניאגרה, והגיע לשוויץ, ואני אלך, אני יודע, לפה ולשם, ואני אלך לוונציה ובתים על המים. הלו, שטויות. כשתגיע לשם, תראה שהכל ריק. אין כלום. תחזור מהטיול, תראה שהכל היה שטויות, דמיונות. לפני שהגעת לשם, בנית לעצמך עולמות בראש. מה יהיה? שתחזור משם, תראה שזה ריק. אבל כשאדם הולך לכאורה למשהו שהוא נראה ככלום בעיני העולם, הולך לבית מדרש בבוקר, מה יש כבר בבית מדרש? ספסלים,
סטנדרים, שולחנות וספרים, מזה תהיה שמח. כן! חיי עולם נטע בתוכנו. ולשרי לב שמחה. השמחה בוקעת מהלב, לא מהידיים ולא מהראש. וכשהלב לא ישר, כי פקודי אדוני ישרים משמחי לב. הם ישרים, הם משמחים את הלב, כי התורה מיישרת את ליבו של אדם, ואז נהיה שמחה. רק כשהלב ישר אפשר לשמוח. רבותיי, לב עקום לא ישמח. אנחנו מבלבלים את עצמנו, מטעים את עצמנו ומטעים את העולם איתנו. גברת, אני מדבר אליי. את זורקת את בעלך, לך תביא עוד כסף, לך תעבוד עוד עבודה. מה את חושבת, שיהיה לך עוד כסף וזמן, תקני עוד בית, תקני, נו, ומה אחר כך? נו, מה יהיה? תגידי לו, לך תלמד תורה, ברוך השם יש מה לאכול, יש מה לשתות, ישתבח שמו לעד. דן אנחנו רצים. איזה ילדים יהיה לנו בלי תורה בר מינן? איך נראים ילדים ללא מסורת, ללא תורה? תסתכלו מה שקורה ברחובות. איך נראות הבנות ללא חינוך יהודי, שורשי, מהותי, אמיתי, עם צניעות? איך נראות בנות? באיזה צורות הן מצטלמות ומפרסמות את התמונות שלהן בכל מיני, לא יודע איך קוראים לכל הגיהנום הזה, בתוך האינטרנט ובתוך לא יודע מה גיהנם, לכל מיני שמות שאני שומע. נורא והיום, איך הורה יכול לדעת שהבת שלו ככה מפיצה את התמונות שלה, שמפקירה את גופה? אבא, זה שמח. זה מה שגידלתם. זה מה שמגדלים ילדים קטנים. היא נראית היום ילדה קטנה, בת 3, תמימה. מלבישים אותה בבגדי שחץ. מה אתם מנסים לעשות בזה? מה אתה מלביש ילדה קטנה עם מחשופים? בשביל מה? היא תינוק, מה יש בה? לא, מגיל קטן משרישים לה, זה מה שצריך להיות. למה? בחינוך של תורה אין את הדברים האלה. ילד בן 10 בא הביתה, אומר לי, אמא שלו, הזינה החברה שלי. ילד בן 8, יש לו חברה. אתם מבינים? ילדים בגיל 10-9 רואים תוכניות על סמים, על הימורים, על גיהנם. אחר כך מתפלים איך הילדים זרוקים. אני רואה מה הימורים עושים לאנשים. אני רואה בתים שמתפרקים, בתים טובים. מתפרקים, כי הבעל הולך ושורף את כל הכסף שלו על הימורים. הוא לא שולט בזה, הוא מכור. מי הביא אותו לשם? התורה בר מינן חס ושלום. בתורה הימורים זה דבר שאסור בתכלית האיסור. זה גזל, מי שעושה הימורים זה גניבה. הוא פסול לעדות. איי, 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 אחים ואחיות יקרים, כמה כואב לי הלב לראות. כמה התורה יפה, כמה הרחוב הוא זול. ובמה אנשים בוחרים? ועוד מצדדים בזה שהם הכי מוצלחים, וחס ושלום על התורה זורקים רפש וטיט מעל כל במה, מעל כל עיתון, מעל כל איזה שבועון, מעל כל איזה ירחון, בלבולי מוח. לא די שאתם טובלים בתוך שחי ומאוס, שאתם נמצאים בעולם של שקר, אתם עוד, שאתם רואים את האמת, עליה אתם זורקים את השקר. אתם לא כמו יתרו, אתם אפילו לא דומים לו. יתרו נכון היה בעולם של שקר, אבל כשהוא קלט את האמת, הוא הודה בה. רבותיי, לדעת להודות על אמת. אז מה אם לא גדלת על זה? שאנשים, אבל אני קשנים ככה, אז אם שנים אתה עקום, תישאר עקום. אדם שנסע נסיעה ארוכה עם מטוס אפילו, והגיע לארץ, הוא לא רצה להגיע, אז יגיד, טוב, הגעתי, אני אשאר פה. מה אני אעשה פה? כמה שזה ייקח, וכמה שזה יעלה, וכמה זמן שזה ייקח, לא משנה, הוא יהפוך את העולם, והוא יגיד לאן שהוא רצה להגיע. אז בגלל שטעיתי, אשאר בטעותי? אז חיית 20, 30, 50, 70 שנה בטעות. היום תחזור בתשובה. יתרו לא היה צעיר. אבל הוא תיקן. אם לא עכשיו ומתי? אם לא עכשיו ומתי, מוטב מאוחר מאשר אף פעם לא. אבל להישאר עקום, להישאר בחיים שחורים ואפלים, חיים ללא תוכן, חיים ללא שמחה, חיים ללא משמעות. מוות ללא משמעות. צריך לחיות כמו יהודי ולמות כמו יהודי. קימה בבוקר ללא משמעות, שינה ללא משמעות, אכילה ללא משמעות, חיים חסרי תוכן. תוכן זה משהו פנימי, תוכן, תוך, חסרי תוכן, הכל נבוב, הכל ריק. אין שום משמעות לחיים ללא תורה.
כשאדם לומד תורה ומבין מה זה חינוך, מה זה ביטחוני בצורי זה אוצרי, מה זה ביתו של אדם זהו מבצרו, הוא שומר על הבית שלו, על הקדושה של הבית, על האהבה בינו לבין אשתו, ולא להסתכל החוצה, ולא לחפש בחוץ בר מינן כשיש לו את אשתו בבית, נאמן את בריתו, והאישה לא מחפשת כנל גם כן גברים בחוץ בר מינן, בעבודה, בהסעה, בפה, בשם. הרי המצב שלנו לא פשוט בכלל, צערנו מה שקורה בבתים. איפה השלום בית שלנו? למה היום השלום בית כל כך קשה? למה פעם זה לא היה? כי לא היה את הפריצות הזאת, כי לא היה את הטלפון הארור הזה, האייפונים האלה, האינטרנט הזה, הטלוויזיה הזאת, התקשורת הכזו והאחרת, האלקטרונית והכתובה. אוי, מה אני אגיד לכם? כל כך כואב לי. כל כך כואב לראות שאתה נמצא בתוך מקום שהוא עוצר, ואתה רואה אנשים בתוך זבל ומתגעים בתוך הרפש הזה. אתה אומר, בואו לפה, והם צוחקים עליך. מקום שיבינו, בוא תבדוק אח שלי, בואי תבדקי גברת, תראו מה זה בית עם יצוק תוכן, יצוק אהבה, אהבה אמיתית וכנה בין איש לאשתו, אם יש יראת שמיים, אם יש אמונה בבורא, אם יש פחד מהקדוש ברוך הוא, לא חוטאים ומחפשים בחוץ. אדם יודע לאהוב את מה שיש לו, אז הבית הוא שלם, האישה רוצה את בעלה רק, והבעל רק את אשתו, ואין לו שום דבר אחר בראש שלה, ולא אין שום דבר אחר בראש שלה. אז הילדים בריאים, והילדים לא מקבלים תוכן, חס ושלום, כל מיני תכנים הרסניים, הרסיים. קונים לילדים קטנים אייפונים, לאיפה הם נכנסים? ילדים בגיל 7, רואים סרטים פורנוגרפיים בר מינן. איזה מוח יש לילד הזה, מסכן בגיל 7, הרסו לו, שרפו לו את הפיוזים בראש, הוא לא יודע על מה לחשוב, התפוצץ לו השכל. זה בגיל 7, מה יעשה בגיל 13, 14, 15, תגידו לי אתם. באיזה עולם אנחנו נמצאים, תגידו לי אחים יקרים. באיזה עולם מפחיד. פלא שהקדוש ברוך הוא זרק עלינו את הקורונה הזאת, אנשים כבר איבדו את הכיוון שלהם. כי הוא עשה ריסט, הלו, איפה הלכתם? רגעו. אז היה קורונה, אז הביאו חיסון, בא מוטציה אפריקאית, בא מוטציה בריטית, בא מוטציה אי, בא מוטציה אי, מה זה? כבר לא יודעים איפה לשים את הראש. בואו נתעורר. אבא שלנו נותן לנו סתירות. אבא שלנו נותן לנו סתירות. ואנחנו יושבים וחולמים חלומות. בואו נתעורר. אמא יקרה. לא תפסידי מלהתקרב לבורא. לא תפסידי מצניעות. בעל שלך יכבד אותך יותר. אבא יקר, לא תפסיד מלימוד תורה ותפילה כל יום ותפילין ושבת. תצקו תוכן לבית שלכם. אתה לא עובד עבודה זו. אתה לא יתרו, אתה לא קרדינל. אתה לא עבדת עבודות זרות. ליתרו הרבה יותר קשה להגיע לשנות פאזה לגמרי מכיוון של עבודה זרה לכיוון של בורא. אתה כבר כן מאמין, את מאמינה בבורא. אנחנו יודעים שאנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב, והבורא יתברך ברא את העולם. הרי אתה עושה ברית מילה לבן שלך. הרי אתה כיפור שומר, אתה יודע את האמת. הרי כשאתה רואה הכנסת ספר התורה, אתה רץ לנשק את ספר התורה. אז אתה כבר מכיר הרבה, אתה כבר יותר קרוב מיתרו. מה הבעיה לעשות צעד לכבוד השם, לכבוד עצמך? לכבוד הילדים שלך, האישה שלך, הבית שלך? מה? לא הגיע הזמן שנפתח את העיניים אחרי כל כך הרבה צרות? אחרי כל כך הרבה בלגן שמתרחש לנו מול העיניים, הנוער מתרסק ומתדרדר, הנוער והמבוגרים, כולם. אנשים כל המוח שלהם, ראש שלהם מלא בנשים, נשים, נשים. אני לא יודע איך נשים מתחתנות. איך את מתחתנת? איך אתה מתחתן? איך אפשר לסמוך אחד על השני מרחוב כזה פרוץ? מאיפה אתה יודע, את יודעת עם מי בעלך ילך? מאיפה אתה יודע עם מי אשתך תלך? לא, חלילה, אינני בא להוציא לעז. לא, חס ושלום. אני רק רוצה לומר שגם אם אני הייתי בעולם כזה, אני לא יודע אם הייתי מצליח לשמור על עצמי. אני כמעט בטוח שלא. כי זה טבע האדם, מה לעשות? אנחנו בני האדם. ואין אפוטרופוס לעריות.
בוודאי שחיים עם אותה אישה, אותה אישה, רוצים ריגושים. אז מחפשים ריגושים בחוץ, כי הריגוש עם האישה שלנו נגמר. אבל מי ששומר תורה ומצוות, הריגושים שלו נשארים קבועים, כי הוא לא מסתכל על משהו אחר. זה מה יש לו, את זה הוא אוהב. ויש לו הפסקות, כי יש שמירת טהרת משפחה, אז יש מצבים שהכל נעצר, אסור לו להיות עם אשתו. ופתאום מותר, אז חביבה על בעלה, כשאת ניסה לחטא לחופה. תראו איזה תורה יפה. איך התורה שומרת הקן המשפחתי שלה. איזה יתרו, איזה יתרו, איזה סמל ודוגמה. לא סתם יתרו זכה, שפרשת יתרו היא הפרשה ששבה יש את עשרת הדיברות, את מתן תורה. כי יתרו הוא סמל ודוגמה לקבלת תורה. מי שרוצה לקבל תורה, אחים יקרים, צריך לדעת, תשאירו את עברכם אחורה. לא משנה מה היה. גם עם ישראל לפני היו במצרים ועבדו עבודה זרה, והיו רחוקים מכל דבר שבקדושה לכאורה. הם הגיעו לממתת שערי תומה, אבל הם אחרו צעד אחרי צעד ושאל אחרי שאל, שהגיעו לממתת שערי קדושה, מעמד הר סיני, כולם נביאים. אתם מבינים על מה אני מדבר? תורה, כדי לקבל אותה, צריך להיות בן אדם עם החלטה, עם נחישות, עם אחריות. אחריות, זו המילה. אחריות על עצמך, אחריות על אשתך, אחריות על הילדים שלך ועל הדורות הבאים. איך יראה הדור הבא? תגידו לי אתם. אם היום האבא בקושי עושה קידוש, מי שעושה קידוש ועכשיו היום טנה, ואחרי הקידוש לא רוצה להגיד מה הוא עושה, יושב ורואה סרט בערבית, ומחללים את השבת בתוך הבית אחרי הקידוש, וזה עוד אלה שנקראים עוד, הוא עושה קידוש. האישה מדליקה נרות, יש כאלה שגם את זה לא עושים. מה יהיה בדור הבא? איזו התבוללות אנחנו רואים. מה יישאר מעם ישראל? תגידו לי אתם. תגיד פעם, תנסה להגיד פעם לחילוני, לאדם לא דתי, תגיד לו גוי, תראה איך הוא נעלב, למה אתה נעלב? כל הכבוד לו שהוא נעלב. הוא מבין שהוא משהו גדול, למה אתה נעלב? הרי זה הדרך. מפה רבותיי, הדרך היא לתערובת, נישואי תערובת. אומרים איזה התבוללות נעשתה, למה? כי למה שהילד לא יתבולל לו הילדה? מה יש להם בבית לראות כדי להיזהר מגוי או גויה? מה ההבדל בין גוי לבין אמא, בין אבא, לבין גויה לבין אמא? אותו דבר. זה מה שאנחנו רוצים שיקרה, חלילה. חס ושלום שלא יזכר שם ישראל עוד. מה? היי, אחים ואחיות יקרים, אין לכם מושג כמה אני אוהב אתכם, וכמה אני מדבר אליכם באהבה אין קץ, בדאגה אמיתית, עליכם ועל כל ישראל ועל כל הכלל כולו. שבאמת תבינו, יש לכם הרבה מה להרוויח. אם תיכנסו לתורה, יש לכם הרבה מה להפסיד אם לא תיכנסו לחיי תורה. ואני לא אמרתי שביום אחד תהיו תנאים. בואו נתחיל. צעד אחרי צעד. קבלה קטנה. הבעל מקבל עצמו תפילין. קבוע. לא יוצא מהבית בלי להניח תפילין. שם מקבל את עצמה תרמת משפחה. לאט לאט מקבלים שבת עוד נתח ועוד נתח, ולאט לאט נכנסים פנימה. הכל באהבה, לא בכפייה על בני הבית, באהבה, בשמחה, שרים שירי שבת, מענגים את השבת באוכל טוב, בפירות ומגדנות, עושים אווירה של כיף, שמבינים שיש, וואי, איזה כיף יש כאן. לא צריך לחפש את הכיף הזה המדומה בחוץ, כיף אמיתי בתוך הבית, עם קדושה וטהרה, עם הילה של שבת קודש, עם מקור הברכה. ואז ודאי זוכים, איי איי איי, איזה כיף. תשמע, אנחנו לא מבינים, אחרי שאתה בתוך זה, אתה אומר, לא מבינים מה הייתי יוצא, הרב היה צריך לשכנע אותנו. צריך לשכנע מישהו לאכול סטייק טוב, לאכול גלידה טובה. טעמו ראו כי טוב אדוני. טעימה. לטעום, לפני שטועמים אי אפשר להבין. אחים ואחיות יקרים, אם לא נטעם ממעיין הנצח הזה, מהגן עדן הטוב הזה, בחיים לא נדע. בואו לא נהיה טיפשים ניזונים מתקשורת ומאנשים ריקים ופוחזים, שאין להם שום דאגה בליבם עליכם, אתם לא מעניינים אותם. כל מטרתם היא אך ורק עצמם והאינטרסים שלהם האפלים. תשמעו מישהו שבאמת אכפת לו מכם. רבנים אכפת להם מהציבור. תלמידי חכמים אכפת להם מהציבור, יש להם אהבת ישראל.
תשמעו, שטויות שהם מוכרים לכם על התורה, לא תגיעו לאף מקום, תמיד רק תתרחקו. בואו ותבדקו במו עיניכם מהי תורה. בואו ותבדקו במו ידכם, תחושו. מהי השבת? מה התפילין, איזו עוצמה נותנים לך? מה התפילה נותנת לך ולך, אדוני? איך הילדים שלכם יראו בתלמודי תורה? איך יכבדו אתכם? איזה ילדים ובנים ובנות צנועים, בעלי דרך ארץ ומידות ישרות, ולא מקללים, ולא בזים ומבזים, לא חצופים. יהיה להם ערכים. יהיה להם כיוון אמיתי בחיים שלהם. לא פתאום יום אחד הילד שלך אומר לך, אבא, להתראות, אני נוסע, אני לחוץ לארץ, אני לא יודע מתי אני חוזר. הבת שלך פתאום נעלמת. יש להם כיוון אמיתי בחיים שלהם. הם יודעים מה הם צריכים לעשות. יש להם מסלול, מסילות בלבבם. יתרו מלמד אותנו דרך. לא סתם התורה כתבה פרשה על שמו בתורה. זה לא משהו שכל אחד מקבל. פרשת יתרו. אתם יודעים מה זה שם של פרשה על שם של בן אדם? זה לא אחד שקיבל שם רחוב על שמו, או שם של העיר על שמו, או מדינה. פרשה בתורה לנצח. קוראים אותה כל שנה, כל הזמן, ברצף. וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה. הוא שומע, אבל הוא מפנים. הוא לא רק שמע בגדר שמיעה וזהו. הוא מפנים את זה, מכניס את זה, מחדיר את זה לליבו. הוא לוקח את הדברים, והוא פועל עם הדברים שהוא שמע. לא שמעתי. אנשים שומעים שיעור תורה, שמעתי. היה יפה, מה זה יפה? מה למדת מהשיעור? מה הבנת מהשיעור? מה לקחת איתך מהשיעור לעשות? להפוך את זה לפעולה? וישמע איתו. הוא ידע איך שומעים. יודעים, יש אנשים, יש אחד עובד באמצע הכביש. כביש ג'בוטינסקי, מלא מכוניות. עומד באמצע הכביש, נוצר פקק. מצפצפים לו, תזוז. הוא אומר, שמעתי. הוא נשאר במקום. פאפ! שמעתי! פאפ, שמעתי! מה שמעת? שמעת, אז תזוז! שמיעה אמורה לגרום לך לנוע. להתקדם. שמעת, תעשה. אבא קורא לבן שלו, בוא, משה! משה, מה זה? כשהוא קרא לך, הוא מתכוון שתגיע, תבוא, תניע את הגוף שלך. מה זה? אני רוצה שתגיע לכאן. אבא כועס. למה אתה כועס? אמרתי לך, מה זה? אמרתי לך, זה קורא לך, תגיע. וישמע יתרו, הוא ידע איך לשמוע. הוא ידע איך לשמוע, והוא יצא מהקונחייה שלו. עזב הכל ובא. לאן בא? להר האלוקים. הוא בא לשמוע תורה. וישמע יתרו, הוא שומע. מה שהשם עשה למשה ולישראל, עמוק יוציא השם את ישראל למצרים, משתבח שמו לעד. תראה איזה בורא עולם. תידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. מידה כנגד מידה. איזה מלך השם. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. הוא לא מסתפק להגיד את זה בבית ולשבת שם. חז"ל במסכת זבחים מספרים שכאשר ניתנה תורה לישראל, הרי כתוב במדרש שכשניתנה תורה לישראל, אז זה היה בקולות וברקים. והקדוש ברוך הוא השתיק את כל העולם. כדי שלא ישמעו עוד קול, שלא יגיד חלילה שיש חס ושלום שני אלוהות, שני רשויות. אז ציפור לא צייץ. לא היה ציוצים של ציפורים בעולם. דממה. חמור לא נער. שור לא גאה. חמור, מה שצועק זה נקרא נעירה. שור זה נקרא גאייה. שור לא גאה. גלי הים פסקו, הים נהיה פלטה, שלא יהיה רעש. מלאכי השרת פסקו מלומר שירה, בקיצור כל העולם שקט.
והיה קולות וברקים, חזקים, נוראים ואיומים. ושמעו אומות העולם את הרעש, ונחרדו באכליהם. כל אחד במקומו נחרד. מה הם עושים? מרוב פחד, הולכים לבדוק מה קורה. מה קרה? השם ישמור, מה נהיה? למי הולכים? כמובן, לאיש הנעלה והגדול שלהם. הולכים אצל בלעם, שהיה הנביא שלהם. ואומרים לו, תגיד בלעם, מה זה הרעש הזה? אולי השם מביא מבול לעולם? אמר להם השם למבול ישר, אין מבול, נשבע השם שלא יביא מבול. אמרו לו, אולי מבול של מים לא מביא, אבל מבול של אש מביא. אמר להם, לא מבול של מים, לא מבול של אש. אז מה זה הרעש הזה? אמר להם, אדוני עוז לעמו ייתן, אין עוז אלא תורה. השם נותן תורה לעמו ישראל. אמרו, לא, אדוני יברך את עמו בשלום, מברוק ליהודים. והלכו הביתה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה גדולה, קשה ונוראה. אחים ואחיות יקרים, תגידו לי, מה זה השם יברך את עמו בשלום? אתם עכשיו שומעים שמועה לא שחללית עלתה לירח, לא שאיזה מדען מצא כרומוזומים, לא ששמעו איזה, אני לא יודע, איזה שמועה שמצאו איזה בעל חיים חדש וכולם לא איזה ממצא אדיר של המדע. רבותיי, הדבר הכי מבהיל בעולם, בורא העולם כולו יורד כביכול כאן ונותן תורה. מה היה אמור לקרוא לכל אדם? וואי, גם אני רוצה. יו, איפה זה? הרי זה מעמד שלא יתואר. איך אתם לא הולכים לראות? רבותיי, שטויות בר מינן קוראים מתחת לבית, אנשים יורדים מסתקרנים. מה קרה? איזה שטויות, סתם איזה שתיים הולכים מכות, איזה שיקור שאתה וודקה דפק לשני את הבקבוק בראש. יורדים לראות. וואה, ראית מה זה? באים, נוסעים עד אילת. נוסעים לחור, לדובאי. בואי, אתה חייב לראות. הולכים לך, לא יודע לאן, לסוף העולם, לראות פלאי תבל. אין פלא יותר גדול מנתינת תורה בורא עולם. מוריד תורה לארץ. מה היה צריך לקרות לכל אדם שיהיה גוי שלא יודע מה? לבוא לראות. לבוא לשמוע. אתם יודעים מה הם אמרו? שם יברך את עמו בשלום. וחזרו הביתה לשתות קפה ולאכול בקלאווה. הלכו לאכול עכשיו לפה. ובקרוב יאכלו גם קפה. טיפשות. איך אתם לא הולכים לראות? אתם יודעים מה התשובה? הם לא רוצים לראות. לא יחפוס כסיל תבונה כי אם בהתגלות ליבו. רבותיי, למה אנשים לא רוצים לשמוע שיעור תורה? למה אתם עכשיו לא מקליקים לכולם, כל השומעים אותי, תשמע, תשמע אח שלי, תקשיב. למה יש כאלה שאתה מקליק להם לא רוצים לראות? בוא הנה, זה התגלות אלוקית, תקשיב. הוא פוחד להתחייב. הוא פוחד להתאפס. הוא פוחד להיגנב, קוראים לזה היום. הלו, אתה יכול רק להרוויח מזה. בוא תראה אלוקות. בוא תתקרב לבורא עולם. בוא תתקרב לתורה, בוא תקבל, תן חלקנו בתורה, תקבל את החלק שלך, זה מגיע לך, זה הירושה שלך. לא, לא מוכן לבוא. אני תמיד אומר לכם, לפעמים מגיע להזכרות, אני מדבר שם, אתה רואה אנשים יושבים, אתה בא מדבר בשבעה בהזכרות, שלא יבוא ולא יהיה, שלא יהיו צרות בעם ישראל. אתה רואה כאלה שרק רואים הרב נכנס ובורחים החוצה. הוא מפחד לשמוע. הוא יכול לשמוע ברדיו את כל הטיפשים, ואת כל המבולבלים ואת כל המטורפים, והוא ישמע כמרים אפילו, הוא ישמע אנשים שצוחקים על משה רבנו, והוא יישב יקשיב, הוא יצחק. אבל רב שיבוא ויגיד לו את האמת בפרצוף, את זה הוא כבר לא רוצה, משם הוא בורח. הוא לא איש אמת, הוא איש של שקר. היא לא אישה אמיתית, היא אישה שחיה בשקר, והיא אוהבת את השקר ונהנית ממנו. מה, אתם רוצים לגזול ממני? את החירות שלי? זה חירות? זה עבדות! את משעובדת לתאוות שלך, גברת. את משעובדת לשיער שלך, ללכת ולעשות עוד פרמננט, ולעשות צבעים וגוונים בשיער שלך. את משעובדת לציפורניים שלך, ולשטיחים בבית שלך, ואת משעובדת לספות ולטלוויזיה. את משעובדת לעיתונות ולאינטרנט. את משעובדת לחברה, ואת אדוקה ואזוקה. את לא יכולה גם אם את רוצה לעשות אחרת.
אתה לא יכול לך שלי, אתה משובד לחברה, לחברים שלך, לדעווין ולסמים, לטיפה המראה ולאימורים, לחיים הזולים והרחוקים מאמת, ואתה לא מוכן להקשיב. אח שלי, כדאי לך לפתוח את האוזניים שלך. אחותי, כדאי לך לפתוח את האוזניים שלך ולהקשיב לאמת. היא לא נושכת. לבדוק, להקשיב, אולי הוא צודק. וזה לא אולי, הוא בטוח צודק. אמר פעם הרב שבת רון עליו השלום, אותי תקשיבו טוב כמה זה אמיתי. אתם יודעים, היום יש סרטים. אז בדרך כלל היום אנשים רואים סרטים על המסכים בבית וכו'. אבל פעם היה, כשהיינו ילדים, אז היה מישהו הזה בא איזה אחד, והיה מביא מקרן. מכונת הסרטה היה שני גלגלים גדולים, עם סרט, סרט של פיל, שהיו מסתובבים והיו עושים חושך ושמים על הקיר, ואז רואים על הקיר את הסרט. רבותיי, כשרואים סרט, כולנו יודעים שבשביל לראות סרט חייבים חושך. אי אפשר לראות סרט באור, האור לא נותן לראות את התמונה. כשיש חושך, אז רואים את הסרט. אז יושבים ורואים סרט, ומה זה סרט? עובדים עליך בעיניים, מספרים לך סיפור שלא היה ולא נברא. ואתה רואה, ואתה מתרגש, ואתה בוכה, הוא מת, היא מת, אף אחד לא מת, אח שלי. זו שחקן שאתה רואה שמת, הלך הביתה עם חבילה של כסף. הוא עשה כסף על אנשים טיפשים כמונו, שיושבים ורואים אותו. ורבותיי, נכנס איזה אדם אחד באמצע, שרואים את הסרט באמצע המתח, ומרים את המתג של החשמל, ועושה אור, והיא אור. מיד כולם צועקים, מה אתה עושה? טיפש! תבייש לך, מה אתה מפריע? תכבד את האור מיד! תכבד את האור מיד! אני מזהיר אותך, תכבד את האור, אתה מפריע לו באמצע, מה אתה עושה? רבותיי, מה הוא עשה? הדליק את האור, כשהדליק את האור, כל הסרט המדומיין נעלם. איי, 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 רבותיי, כשרב מגיע, כשאני מגיע לבית אבלים, להשכרה, לתת דרשה, לתת הרצאה, לתת דברי חיזוק, לתת דברי התעוררות, לנסות לתת לבני האדם היושבים שם קצת הבנה בחיי העולם, שיום אחד העולם הזה נגמר, הולכים לתת דין וחשבון לפני אבינו שבשמיים. איי, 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 איי. והיום הזה נורא והיום. פתאום אתה קבל פצצה לתוך הפנים ואתה רואה שכל מה שעסקת, כל החיים, כל מה שעסקת בחיים שלך, כל מה שהתעסקת, כל שטויות, הכל נשאר פה. הגוף נרכב שהשקענו בה, הכל נרכב עם תולעים. והנשמה תשוב אל האלוהים אשר נתנה. פתאום מגיעים לפני הקדוש ברוך הוא ורואים שכל הסרט התפוצץ לנו בפנים. אז אני בא ואני עומד ודורש. אז יש כאלה יושבים ומקשיבים, כי זה אמת. אבל יש כאלה שהם חיים בסרט, וכשאני מדבר תורה וכנר מצווה ותורה אור, אני הדלקתי את האור וזה מפריע להם, הרסת לי את הסרט, אני חי בסרט, למה אתה מפריע לי? אז הוא יוצא החוצה, כי קלקלתי לו את הסרט. זה מצחיק ועצוב. עצוב מאוד. שמביאים לך את האמת, כשמביאים לך את האמת, זה לטובתך. תארו לעצמכם, רבותיי, היום יבוא אדם ואני לא יודע מה, יגיד, עזוב אותי, מה אתה, מה קורונה, לא קורונה, תן לי ליהנות וילך ויעשה מה הוא רוצה ויעשה מסיבות של 1,000, 2,000, 3,000 איש. אנשים שומעים שאיזה חתונה שהיה שם, האיש משתגעים. ובצדק, כי זה סכנה. עזוב אותך, מה עזוב אותך, אתם יודעים מה התוצאות יהיה. מה זה עזוב אותך? אם זה אמת, זה מציאותי, אז מה זה עזוב אותך? פתאום אנשים מאמינים, לא נותנים ידיים, שומרים נגיעה, לא מתחבקים, לא מתנשקים, לא מתאספים, אין מסיבות, אין זה, מה קרה? קורונה, וכשהשם אמר זה לא מספיק, צריך קורונה, אומר כשבחור אין בעיה, אתם לא רוצים לשמוע בכל, אני אביא קורונה, ואתם תראו, תנהגו כמו ילדים טובים. כך אומר הנביא, אתם לא רוצים לשמוע בקולי. אומר הקדוש ברוך הוא, אם לא בחמה שפוכה ובקצף גדול, אמלוך עליכם. אני אמלוך עליכם, תרצו או לא תרצו. אתם לא מבינים ביפה? אפשר לעשות את זה גם אחרת. הקדוש ברוך הוא לא מחפש להניש, לא מחפש לפגוע, הוא רוצה להחזיר אותנו פשוט לנתיב הנכון. איבדנו את זה. איבדנו את הדרך, הגזמנו, השתוללנו יותר מדי. הקדשנו את השיאה, הגענו כבר לקוס, מילינו אותה עד לסוף. והנה אנחנו נמצאים בתוך מצב
שאף אחד לא יודע מה יהיה. מתחסנים, אז באו עכשיו כל מיני מוטציות למיניהם, וכבר אומרים שהחיסון לא יעזור לזה. וכנראה שהמשיכו ללכת עם השיחות, ולא יודעים איפה יגמרו הסגרים האלה. שהם סוגר עלינו, סגר עליהם המדבר, עוד סגר ועוד סגר ועוד סגר. החיים שלנו הפכו פה בעמק הבחר, רבותיי, במובן מסוים הפכו לאנשים לגיהנום. הבית לא רגוע, טבע הדברים, בעל לא עובד, אישה לא עובדת, כסף חסר, ילדים בבית, בלגן, ריבים, משפחות מתמוטטות כלכלית, מתמוטטות מבחינת שלום הבית. אין לאן ללכת, אין לאן לבוא, אין טיולים, אין כלום. האדם כבר יוצא מדעתו. אותה אמת, היום לחפש אותה? חז"ל אומרים שבזמן המשיח האמת תהיה נעדרת. האמת תהיה נעדרת, אין האמת. כל אחד מאיתנו, כל אחד ואחת, חייבים להתחזק. וללכת אחרי האמת ורק אחרי האמת. בלי חשבונות כאלה ובלי חשבונות אחרים. רבותיי, שום דבר. בעולם, מה שלא תנסו, תעשו, תהפכו את זה, איך לאן שלא תהפכו את זה, שום דבר לא יצדיק ללכת נגד האמת. זה לא משנה מה הטענה שלך ומה הסיבה שלך, תהפכו את זה איך שאתם לא רוצים. ללכת נגד האמת, נגד המציאות, זו טיפשות אחת גדולה. זה הפסד שלא יתואר. התורה היא אמת, זה דבר אבסולוטי. התורה היא אמת. משה אמת ותורתו אמת. והשם אלוהים אמת. הכל אמת. אבל אנחנו שקרנים. בני האדם משקרים ומסלפים את הדרך. איוולת אדם תצלף דרכו ועל השם יזף ליבו. איוולת הטיפשות של האדם מסלפת לו את הדרך. על מי הוא כועס? על הבורא. כולנו יחד נרים עיניים למעלה. נקבל עלינו את התורה והמצוות. ככתבם וכלשונם. לא מספיק לשמוע. צריך שמעת? שמעת? שמעתם מה דיברתי היום? בואו נתחיל לנוע קדימה. בואו נקבל קבלות, בואו נחזק גם את האחרים, בואו נשלב את כולם, נשלב ידיים, ונחיה באהבה ואחווה, שלום ורעות, איש את רעהו יעזור אחיו ומה חזק, כשהקדוש ברוך הוא יראה ככה, רבותיי, אין לי ספק, אחד למיליארד גם, שבן רגע המחלה הזאת, המגפה הנוראה הזאת יכולה להיעלם ככה, לא מודרנה תוציא אותנו ולא פייזר, לא, זה לא זה, הנה הקדוש ברוך הוא יראה לנו איך שזה יצא, הגיעו מוטציות, על השנייה שהודיעו על החיסון, הגיעו המוטציות. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מחצתי ואני ארפה. אני מחצתי, אני מתמכה, אני ארפה. כולנו יחד, נשנס מותניים. ונתאחד סביב התורה, סביב המצוות, סביב הבורא יתברך. נהיה מאוחדים, באהבה ואחווה. בשמחה ובהתלהבות, לכבוד התורה ולכבוד השם יתברך. אם נלך ככה, בעוצמה כזאת גלויה לשם ונגיד לו, השם, אבינו אתה. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך העולם ועד, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אנחנו איתך ריבונו של עולם. נכון, טעינו שנים. נכון, הטעינו אחרים שנים. אבל אנחנו באים בכפיפת ראש ובנמיכות קומה, בהתבטלות גבורה אליך ריבונו של עולם. ואנחנו מחליטים להיות אחרים. אנחנו רוצים להשתנות. אנחנו מוכנים לשנות דרך, לשנות פאזה. יתרו שינה גם אנחנו יכולים. אם יתרו יכול, ודאי שאנחנו יכולים. והשם יקבל את תשובתנו ברצון, ויאמר די לצרותינו. שלח לנו משיח צדקנו, זכות התורה הקדושה, זכות המצוות, זכות הקבלות שכל אחד מעכשיו היושבים הצדיקים האלה שרואים אותי, ושומעים, ויש להם איזו התעוררות תשובה בלב שלהם, זה זכויות גדולות על עם ישראל כולו. לא נשאר רדומים. ראית סרטון טוב? תעביר אותו הלאה. יש לך קליקים, תלחץ, תעבירי גברת לחברה שלך, תעבירי לחבר שלך, תעבירו, סרטוני, תסתכלו על זה, תסתכל, כדאי לראות. שטויות מעבירים כל היום, תראה את זה, כל היום בדיחות וקשקושים בתוך הטלפון. תעבירו מסר אמיתי שיכול לתת לחברים שלכם חיים אחרים. תקן להם את השכל, את הדעת. תן להם כיוון אמיתי בחיים שלהם. זו העבודה שלנו. ככה נביא את הגואל. יהי רצון שגואל יבוא במהרה. בעולם יאמר די לצרותינו, שלחנו משיח צדקנו, אני אוהב אתכם אהבת נפש ומתגעגע לכולם. פלל השם לטובתכם ולהצלחתכם, לבריאותכם התקינה, שהשם יסלק מעליכם, מעל כל עמו ישראל ומעלינו. כל נגע ומחלה, כל משחית, צער ומגפה, תזכו לחיים טובים ומאושרים.
חיים של שלום, חיים של טובה, חיים של ברכה, חיים של פרנסה טובה, חיים של בריאות טובה. תן לכם הקדוש ברוך הוא כל משאלות ליבכם, טובה וברכה, אמן כן יהי רצון. ואני עוד פעם חוזר ואומר, אחים יקרים, האתר של קרבנו באינטרנט, האתר שודרג לבלי הכר, להיכנס ולחוות שיעורים בכל הנושאים, במגוון הנושאים, גם שלי בסייעתא דשמיא וגם של רבנים, הרב רפאל אוחיון והרב בנימין חוטם, זה בהלכה, שיבדלו לחיים, והרב עובדיה יוסף, זכותי הגן עלינו, שיעורים שלו, והשתבח שמו לעד, מלא מלא שיעורים נפלאים, הרב וקסלר, שיעורים נפלאים, רק להיכנס, ויש לך שם בפנים להקליק, ואתה יכול לקנות ספרים, ודיסקים להזמין, ומה שאתם רק רוצים, וסדנות זוגיות, והכל, בלחיצות, בפדיונות נפש, דרך זה, אפשר הכל טיק טיק טיק, בלי יותר מדי להסתבר. ועוד פעם אני חוזר ואומר גם כן, אחים יקרים, אני פונה אליכם ממש מהלב, תעזרו לנו. אנחנו רוצים להמשיך בעשייה. אחים יקרים, הרבה ביטולים של הוראות קבע. אני אומר לכם, מדבר לכם איך אני אגיד את זה? אני פונה אליכם ואומר, אחים יקרים, זה שלכם, זה לעולם הבא, תיקחו את זה איתכם. הכסף הזה שתתרמו לישיבה, להחזיק אותה, תתרמו לבנות את הבניין של הישיבה, זה מה שישאר לכם בסופו של דבר, זה הכסף היחידי שתקחו איתכם לעולם הבא. לא מה שתשאירו פה. זה היחידי הולך איתכם. והלך לפניך צדקך, כבד אדוני יאספך. שם ייתן ברכה והצלחה לכל העוזרים והמסייעים, אלה שעוזרים עכשיו ואלה שיעזרו בעתיד. בריאות ונחת, אריכות ימים ושנים. צילו אתכם מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה. זכות התורה תגן עליכם ועל בני ביתכם. אתם שלום, אתכם שלום, וכל אשר לכם שלום. חזקו ואמצו, השם איתכם.